אנשים יצאו להקפות וחזרו לבית שלהם כגופות. העם כבר לא יכול לסבול את האבדות הקשות. העם שרוי במלחמה, חיילים גיבורים הרוגים על הרצפה, אזרחים חפים מפשע שבויים בעזה, ילדים תמימים נכנסים לטראומה. אתה תתרחם עלינו ותאמר די לצרותינו, זה צלקת לכל החיים. אבא תגיד לנו לאן ממשיכים. בנים בנות מכל העדות כלואים במנהרות אלוקים. אנחנו משתדלים, רק מתחזקים, שמע ישראל צועקים. הלוואי שכל זה ייגמר כמה שיותר מהר. העם פה מתעורר למצב ששורר. אנשים נרתמים, יוצאים למילואים, תושבים תורמים, מחלקים אוכל לחיילים. עם ישראל מאוחד, לא מפחד מאף אחד. בוא נראה את הגבר שיראה את הקבר. עזתים כדי שתפרשו, אנחנו נילחם בכם עד שלא יישאר מכם כלום. עם ישראל זה עם מאוחד ולא מפחדים מאף אחד. איך אפשר לדבר על זה? איזה חיות אדם, אין דברים כאלה שילדים, ילדות ואימהות הפכו ברגע אחד ליתומים ואלמנות. זה לא יכול להיות. איך שמשפחות שלמות נשרפו חיים בתוך הבתים, אנחנו לא יודעים איך מזה מתאוששים. אני רוצה לומר משהו קטן לכל המשפחות השכולות: תהיו חזקים, אל תיתנו לאף צורר לשבור את מי שאתם, ושכל הנרצחים השם ייקום דמם ינוחו על משכבם בשלום. ותעלו לפני כיסא הכבוד ותאמרו לאבא שיושב במרום שאומר די לצרותינו. איך ביום כזה שמח שעם התורה באנו לשמוח, הם אותנו באו לרצוח. אנחנו נראה להם בכל הכוח שעם ישראל זה עם הנצח, שאותנו אי אפשר לנצח, ובארץ ישראל הוא יישאר פה לנצח.